נושמת עצמאית, היא כולה מלכה, בת 19 עם אופציה להערכה, יש לה גוף שמחכה את הרשומות. תקשיבו, לא נורמלי מה שהולך פה, לא נורמלי. מופקד בחיסכון מפני שהיא אומרת דבר פשוט, אם ביחד אז רק לכו. המדינה שלי מולו, ואני יודעת שאני בא לראות אותה ולא אחר. שערה נופל הצד, זה מראה נדיר, ושתי עיניה הכחולות גומרות סדיר, היא שומרת אמונים לעצמה בלבד, ויש לה שיא אולימפי בסתם להיות לבד, מפני שהיא אומרת דבר פשוט, אם ביחד. נכון, יאללה. יש גביעים, ממש שווים. וגידה היא גם בסדר. אולי נמכור עכשיו בגשם. כמו הילדים. תעשי פופקורן. תכתבי בבנות. בסתם להיות לבד. סמדר, יפתחי את כל החלונות, ויטרינות, יפתחי את הכל ותדליקי עשן, עשן מבריח אותם. מאיפה תדליק עשן? סתם, לא יודעת איך תדליקי עשן, אבל אני שמעתי פעם מישהו שמבריח יונים עם עשן. הכל בסדר? הכל בסדר? כן, כן, הכל בסדר. הכל בסדר? כן, כן, הכל בסדר? כן, כן, הכל בסדר. זה מראה נדיר, ושתי עיניה הכחולות גומרות סדיר, היא שומעת. סרינה, שומעת רגע? בתוש לא רצתה מעגל לידה בדיוק בגלל הדברים האלה. בתוש, חיים שלי, יפה שלנו, אנחנו מתות עלייך. בתוש! יש לי רעיון משחק. בתוש, כשיש לך פסק זמן, תקחי רגע להסתכל על הסרטון שלנו. עכשיו מה תברכי? משהו אמרנו. אוקיי. ואני, המקופלת הזאת, כמו שאת רואה אותה, אני מברכת אותך בעזרתה, שמין שמיה. אבל שיהיה לך לידה הכי קלה, כמו שזה טעים לאכול את השוקולד. אל תהיי מקופלת. זה מה שאת. בתוש אהובה שלי, את מדהימה, את עושה את זה באפס מאמץ, אחותי בעזרת השם, ועם הכי הרבה קלאס. אחותי, את אלופה, ובעזרת השם לידה קלה, אנחנו מתפללות עלייך, ויש לך את זה, אחותי. משתמשות במוצרים. לא הבנתי, שמיה ודוד עוזרי רוצים להקים בית קפה? לא הבנתי את החיבור בין שמיה לדוד עוזרי. אבל דוד עוזרי רוצה להקים בית קפה, כן? חמודות שלי. איזה מתוקות אתם, כאלה יפות. את בתולה אני אחרב, לכן עובר בינינו קו, והוא מושך אותי חזק. ליצור איתי קשר הבוקר שנטייל ביחד, ואמרה לי, השאירה לי הודעה לעלות על קו, מה אני מעדיפה, ואני הולכת עכשיו לאוטובוס, ואני לא יודעת איפה לרדת, ולא כלום, ולא... היא לא ענה לי. איפה את? אני אמא של פלי, אני נוסעת איתה לטייל היום. לא, אבל איפה קבעתם להיפגש? איך אני יכולה לעזור? אני רוצה שאתה תדבר איתי, איפה לרדת, מה לעשות, איפה לעלות. היא השאירה לי הודעה על מה את רוצה לנסוע, על קו
על האוטובוס שיוצא ב-9446 או על אוטובוס אחר. ואני הלכתי לישון. הבוקר ב-9 שרתי להודעה שאני רוצה ב-9. ואני בתחנה... אבל איך הגעת אליי? כאילו, איך אני יכולה לעזור בזה? את קרה קרוב לפלי? כן, רק שאני לא ביישוב עכשיו. את לא ביישוב? אלרועי לא עונה לך? לא, אני לא ביישוב עכשיו. הבנתי. אלרועי לא עונה לך? לא, הוא לא היא. איפה את עכשיו? אני הולכת לתחנה מרכזית ואני לא יודעת מה לעשות, איפה לרדת, מה לעשות. איפה קבעתם לטייל? לא קבענו כלום, קבענו שאני אודיע לה אם אני עולה על האוטובוס של 9 או על האוטובוס של 10:45. אבל היא כתבה לי את זה מאוחר אחרי שהלכתי לישון. אז תקשיבי, אני אגיע ליישוב בטח עוד איזה חצי שעה, אם זה לא ייפטר עד אז אני אתפוץ אליה. איפה את נמצאת עכשיו? אני ליד סנסנה. ליד מה? אני לא ביישוב, אני ליד סנסנה. ליד מה? ליד יישוב אחר. אוקיי. אוקיי, אז כשאני אגיע אני אנסה לתפוס אותה. קודם כל תודה, אני פשוט ראיתי פעם את הטלפונים של השכנים, אז... הם מצאו אותי, עודני ככה, על הספה שרועה. מה? את מקליטה אותנו? ולא היה לי באמת חשק לכלום, אבל השחת, השנמו שבי עליך. מה זה? על מי את מדברת? היום שווה כל הגעה, בנות, יאללה, תרימו את עצמכם ותגיעו. זה סרטון לבנות. יאללה, ממתינות. אולי קצת מדי, זה טיפה יצא משליטה. סתם, אבל... ואנחנו באמת... את צעדייך ילוו צבא של מלאכים בלילה וביום. טוב, לא מספיק, אני באה לצאת לקראת והיא אומרת לי, את יכולה לבוא לאסוף אותי רגע מתמרות? טוב, בסדר. המלכה שלי, אני יודע שלנצח את שלי, אני מרגיש את זה בלב ואומר לך יפתי, את החיים שלי, המלכה שלי, אני יודע שלנצח את שלי, אני מרגיש את זה בלב ואומר לך יפתי, את החיים שלי. משפט חכם אחד אומר, אסור אף פעם לוותר, כי לפעמים האהבה נוסעת, ואת זה אני זוכר, גם אם זה לא יאמן. יש לנו את המסכה הזאת, 20 שנה זה פשוט הדבר. כי את הרי כבר מזמן יודעת שעקשן כמוני אין, אלך בעקבותייך עד סוף כל הדרכים, את צעדייך ילוו צבא של מלאכים. ידעתי שיש ארגנס בדבר הזה? ברור, אני מכירה את זה יותר טוב ממך. עלי לא, רגע. בואי לתיקה. אוי, בתיקה, אני לא מצליחה לזוז. וואי, אין סיכוי שהן עוברות את זה. לא, אני עזוב לי, עזוב לי. עכשיו אני תחזיקי לי את הכתפיים. תחזיקי לי ברכיים. יש לכם כבלים, לא כל אני כאילו, אני לא יודעת מה אני לפרוט, אני לא חושבת להיעזר בהם, אני לא חושבת להוריד את זה ולעצור את זה. לא, כי את מפסידה ככה. נכון, כאילו ממש
חכם אחד אומר אסור אף פעם לוותר. רצית מסיבה! שרה כל היום תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה. נפלא. ותעצרו עם הפריז שלכם. אני בווידאו. תגידי, מה קורה? איזה זמן לא ראיתי אותך. ערב טוב, גם לי היה מהמם איתכם, ממש כיף. וואי, אני מקווה שאימא'לה שלא לקחת אותנו קשה. אתמול בערב יצאנו מפוס קצת. לא יודעת מה בדיוק, איזה חומר זה היה בג'וינט, אבל סתם אחר כך קלטתי שזה היה כזה אולי קצת מוגזם. כאילו, סתם אנחנו אוהבות מאוד לעשות צחוקים, אבל אולי קצת מדי, זה טיפה יצא משליטה. ואנחנו באמת סך הכל ממש אוהבות את כולם ואוהבות את היישוב שלנו, ובאמת באמת באמת לא סתם אני אומרת, פשוט מחפשות, כאילו אוהבות נורא לצחוק. אז הרוב זה על עצמנו, לפעמים זה קצת גולש, אבל קיצור, מקווה שלא תקחי אותנו קשה מדי. שמי שנכנס אדר. ג'ין טוניק ומועבט, חיים שלי בלב, הדרי, נסיכות שכמותך. כפרה עלייך. אומייגד, מה שעה? שיט. שנכנס אדם, מי שנכנס אדם. שנכנס אדר מרבין בשמחה, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. פגשתי אותו ליד בית כנסת, כי אני רציתי ללכת, הדסה אמרה לי לא ללכת, שמישהו אחר ייקח. הוא יביא את זה להדסה מייזל, כמובן, לשכנה משפחה שלך. היא גם תיקח את הדואר מהטבע ותביא לך את זה לפרדס חנה. בסדר? לא שכחנו אותך, את תקבלי אצלנו את השירות הטוב ביותר, כולל את הסופת ברברה, ולנו היה את האמא של הברברה שבוע שעבר, ואת האמא של החוטי חשמל פה, אז כרגע לא כדאי לחזור לפה, תחכו עוד קצת שהשמש תזרח, ורק תשלחי לי את הכתובת שלך. לפחות יהיה לי לאן לברוח מפה. הייתי השבוע בזיכרון, הבאתי את הנכדה, וכרגע אני פה עם החמודים של הדר עד חוץ משבת, ככה גם יום ראשון, ומקווה שאחר כך אני אסע לברצלונה. אוי, ברצלונה. You make me nara. Hey, you
אל תיקח אותי לבר. הופה, מצאתי את הפלייט. רגע, חסר פה בקיוק, חסר פה בקיוק. רבה לך. יש לך את הפקד? ריקד, יש לך את הפקד? חסר לי פקד. נראה לי שהם מחפשים את זה. זה של עדן, אני מקווה שהיא תסלח לנו. תודה רבה, עיקת. תביא לי את הפקד. הנה הוא, מה? רגע הוא היה פה. אני איתך, מאמי, אני איתך. אבל נמשיך ונבקש מילה. אני פשוט לא נרגעת מזה, זה ענק. מלך, אני לא מאמינה. אתם מה קורה פה? God, לא נעים לי. Oh, sorry. לא נעים לי. Oh my God, really. לא נעים לי. Sorry, really. So sorry. I'm so sorry. אז מדי היא עוד שלחה הודעה מתקנת. ילונג. כן, היה מלונג. וזהו, ונשב בהמשך היום. מה קורה, חברות? מה המצב? איך עוברים הימים? היא בלעה את המים הרגע. זה רק שתיהם או שזה שלושתם? אוקיי. תראי אלופה. הדר. נעמה והדר. מכאן בוא נראה. אבל למה? יואו, אבל לי כל פעם לא נעים, אני בשוק כמה דקות. אוקיי, יאללה, הדסה ברצינות, די. יופי, יפה! בוא'נה, איזה מלכות, תראי אותם. יואו! מה, היא ניצחה אותי? אתם עושות עוד אחת. אחרון. איקה, תפסיקי להזיז את הלחי שלך, תקבלי את הכאפה כמו שצריך. ביזו!
שלא מכיר, ואם אתה לא מכיר אותי אז יאללה שתי כוס מים כחבר. יבני עמלה, כל היחידות מוכנות, גולני, נחלאווי, שריון, איפה גבעתי, חיל הים, חיל האוויר, תותחנים, צנחנים, כל היחידות בצה"ל במוד לחרבו דרבו על הראש חפ, גולני, נחלאווי, שריון, איפה גבעתי, כל הלוחמות באוויר, הנדסה איסוף וכפיר, כל היחידות בצה"ל באים לחרבו דרבו על הראש להם, וואי וואי. היא יכלה להגיד לה, מותר רק אחד, זה לא בריא, אני רוצה שישאר לי לערב, לא, אני מתה. מטקל ביקש ממני בטים, מי זאת רוקדת על הבר, כאילו אין מחר, רוצה את המספר, נבר! אני בדרך להדארי, חגיגה. נו, שטחות. תוסיף גם 8, הוא בטח לא מפסיק עכשיו להתקשר. אופס, הבאתי לו. תגידו לי, מה עובר עליכם? אתם חושבות שאתם בכפר פינס? אתם חושבות שאתם בכיתה ט', י'? מה זה? מהר לחזור הביתה, לקפל כביסה, להכין שבת. מה זה פה הדבר הזה? את רוצה סיגריה? את רוצה סיגריה? יאללה, לכו מפה. שלום. אני שמח סתם פתאום, תראו אותי